הבאים לאופקים, השער לאגרוטק בישראל. אופקים ממוקמת בסביבה של יישובים כפריים וחקלאים. שיתוף הפעולה שלנו עם מכוני המחקר החקלאים סביב העיר, יחד עם חברות עסקיות בתחום, הוביל למהפכה. באופקים צומחת עכשיו הזדמנות יוצאת דופן. אופקים היא אקוסיסטם ברמה בינלאומית לחברות ויזמי אגרוטק. בעיר יש מכלול שלם, החל מתעשיות מתקדמות, תעשייה זהירה, סטארט-אפים, ניסוי ומחקר ועד הכשרת עובדים, קהילת אגרוטק עירונית. האגרו-קמפוס, מרכז להכשרות מקצועיות ומעשיות בחקלאות המתקדמת לפיתוח עתודות כוח אדם. האגרו-סייט והחווה, מעטפת של מתחמי מחקר, מעבדות וחממות מתקדמות לטכנולוגיות עילית, כ-1,000 מטרים למחקר ופיתוח ומיקרו-ייצור. אזור התעשייה שקד, מתחם יהודי לתעשיית האגרוטק עם תשתיות ייחודיות. מתחם תוצרת הארץ, בתעשייה זהירה, כ-2,000 מטרים לחברות, מחקר ופיתוח, מיקרו-ייצור. חברת שרונה פרטנרס, אקוסיסטם הצמיחה, הפיתוח והשקעות בחברות סטארט-אפ ישראליות, מגיע לעיר אופקים ומקים מרכז של יזמות וחדשנות בלב שכונת קיבוץ גלויות. המתחם הולך להוביל ולהתמקצע בעולמות האגרוטק. הפוטנציאל העצום הקיים בנגב המערבי יעניק למרכז את היכולת להוביל ברמה ישראלית ובינלאומית את עולמות האגרוטק. החזון של אופקים, עיר צומחת ומתפתחת. להוות שער לנגב, מרכז חיים איכותי למשפחות צעירות ולהפוך למרכז האגרוטק של ישראל. האגרוטק הוא התשתית לפיתוח הכלכלה, התעסוקה בעיר, העתיד שלכם, כאן איתנו באופקים.